איכה, פרק א', פסוק י"ח. צדיק הוא השם, כפי ומריתי. פלגמאי מסביר למה אנחנו אומרים את זה, צדיק השם, כפי ומריתי. היות, ונזכרו כאן, חצי זמן זה כבר שם חטאה, וכאן יש פרסום של החטאים. זה בא להסביר למה אנחנו נענשנו, כדי שלא יחילו לשם. לכן אנחנו מסבירים צדיק הוא השם, כפי ומריתי. אנחנו מצחיקים את העונש. וחז"ל גם מספרים שזה אמר את זה יאשיהו. יאשיהו כאשר נהרג, הוא לא הלך לפי מה שצריך, הנביא ירמיהו אמר לו לא. הוא חשב שמה שכתוב בתורה, שהוא צריך לקיים מה שכתוב בתורה, וחרב לא תבוא בארץ, וחרב לא תבוא בארץ, וחרב שלו. הוא לא חשב את הדור שלו לא ראוי לכך. כי לפני שנצא נשמתו, ירו בו הרבה חיסים, לפני שנפח את נשמתו, הוא לחש, וירמיהו הטה אוזן לראות מה הוא אומר. שמע שאומר, צדיק הוא השם כפי ומריתי. אחרי זה גם כונן עליו את הקינה המיוחדת. צדיק הוא השם כפי ומריתי. שימו נא כל העמים, והורידו מאחורי. בגלל מה שקרה, אז הוא אומר, ואחר זאת, תראו את כאבי, מה שקרה לי, תולותיי ואחריי הלכו בשבי, שאפילו הבוחרים והפתולות שעדיין לא טעמו טעם של חטא, גם הם הלכו בשבי, בגלל העוונות שלנו. קראתי למאהביי, הם אלה שעושים את עצמם כי אוהבים אותנו, הם הרימון. ועניי וזקניי, ובעיר גבוהה כי ביקשו אוכל למרושם עכשיו. כבר גמי מפרש כך. קראתי למאהביי, לגויים שחשבתי שהם אוהבים אותי, הם רימוני והשפיעו עליי לרעה, עד כדי כך שאני הייתי אכזרי, שאפילו הכהנים והזקנים, בעיר גבוהה ולא דאגנו להם, לפרנס אותם. הגענו להיות אכזרים, כמו שכתוב, זה עוון סדום החותך, יד אני לא יזיקה. ככה הוא לומד. רש"י לומד אחרת, כגון בני ישמעאל, שהם קרובים שלנו. כשהיו יוצאים לקראת הגולים, כשהיו שבאים מוליכים אותם דרך אליהם, מראים את עצמם כאילו מאחרים עליהם. והיו מוציאים עיני מלוכים ונדודות לקרובים, כסורים שהם יין ואוכלים וצמאים ורוצים לשתות, כשמתיר ענות בשינה וירוח מורזת במאה והוא מת. זה מה שאמר הפסוק ביער בערב תלינו. נקרא צמא את האימה יושב שימה בלחמו. אדמו נולד. וישיבו את נפשם כדי שישיבו את נפשם. אז זה, אני לא הבנתי טוב מה יכול להיות. אדם שנכנס רוע בפה, הוא יכול לזרוק את זה. שגרמו להם לצמאון יותר גדול, שזה הקדים את המוות, זה אני יכול להבין. אבל מה קורה שנולדות נבוכים, לא זכיתי להבין. לא יודע להסביר את זה. כתוב פה ברש"י, שנולדות נפוחים באוויר, וצורים שיין, ואוכלים וצורים רוצים לשתות, מתיר ענות בשינה, והייתה רוח מרכזת במאה ומת. זה יכול להראות אותו. לא יודע, אני צריך להבין את העניין הטכני שבדבר לא יהיה להסביר, אבל לא רוצה להסביר מעניין מאוד. הוא אומר כך, זה, אני לא יודע איך שהוא רוצה להגיד את זה, בסוף קראת כן. ראה השם כי צר לי. תראה את כמה, זאת אומרת, תראה גם את הייסורים. כי ייסורים מכפרים, ולכן, אמנם זה עונש, אבל ייסורים מכפרים, ולכן אנחנו מבקשים, ראה השם כי צר לי. מאיך חמרמרו, כלומר שהקים, אומר רש"י מה זה חמרמרו, התכווצו. כלומר, לשון המשנה, נפלה לאור ונגמרו בני מאה. אמר לי בביקיפי, כי מורו מריתי, מרדתי. מחוץ שקלה חרב, בבית קמר. כלומר, מה זה? בבית קמר, בתוך הבית הייתה אימת שדים מזיקים מלאכי מוות. מחוץ, חרב הורג משקלת. בפנים, מחלות, בחוץ, ההורגים. טוב, הוא מתרגם שהרעב היה כמו מלאך המוות שהרג. כמו
כיוון שעברנו על דברי השם, אז כן, לכן ננשנו. שמעו כננחה לי, כולם שמעו שאני ננח לי. אין ננחם לי מכל אויביי. אין לכם לי. כל אויביי שמעו רעתי, ססו, אתה עשית, יודעים, קראת ריבון. שמעו העמים ושמחו. בשואה, כמעט כל העמים שהיהודים היו בתוכם שיתפו פעולה עם הנאצים. ולא רק שיתפו פעולה, אלא סמכו. בפולניה, אפילו אחרי שחזרו מהשואה, היה פוגרומים בתוך אבל היהודים שחזרו. כל אויבי שמעו רעתי ששו, כי אתה עשית יהודים קראת היהודים. הנאצים אמרו שמזה שהעולם לא מגיב, כנראה הם שמחים שעושים את המלאכה שלהם. עכשיו אומר ככה, הבאת היום קראת, אומר כמוני, אומר פעל גמיים, פירוש מעניין, הבאת היום קראת, הרי אתה קראת להם לבוא, אז הפוך אל העמים מסוף העבורה לקרוא כולם בשם השם, לא עובדו שכם אחד, והם לא באו. אכן תבוא כל רתם ולפניך בעולם מוקר שעוללת לי, עד כל פשעי כי רבות אנחנו תבוא לגיד לבוא. הם לא באו, כך רוצה להגיד, זה מעניין מה שהוא אומר. אויביי שמעו רעתי ששו, סמכו המפלתי, להיות כי ידעו שאתה עשית. ראה את ההפרש ביני לבינם, כעניין של מר דוד, בצלי שמחו. הם כשאני צולע, הם שמחים, ואני בחלותם לבושי שק. כך הוא כהבנתו כאן, שאמרו שמעו רעתי ששו, אמנם אני כל בקשתי, הלוואי שתביא את היום שפוך אל העמים שפה אמורה לקרוא בשם השם. שיהיו כמוני, מה כמובן, כבר לא זה שאין שהוא כמוני, אלא לקרוא כולם בשם השם. ומכיוון שהם היו כל כך, לזאת אומרת שהיינו, רצינו שיהיו כמונו, אבל לא הצלחנו לעשות אותם שיהיו כמונו, הם נשארו ברעתם, אז לכן תבוא כל רעתם לפניך, ועולה למור כאשר הועלת לי על כל פשעי. כי רבות הלכותיי ולבי דברי. עכשיו ככה, אז אומר, עולה למור, למה אומר בלשון עולל ולא בלשון פועל? כי פעולה נאמרת על תכלית הפעולה, מה שאם כן עולל זה לסיבה. כל התכלית האיסורים זה לתכלית הטוב, אין אנחנו מבקשים רק על הסיבות שנשלח עלינו. לא מדברים על בפועל, אלא עולה למה הכוונה, אל תעשה להם את הצרות ממש, אלא תן להם את הסיבות שיתעוררו לתשובה כמו שאתה עושה לנו את כל הצרות כדי שנעזור בתשובה. גם להם תביא את כל הסיבות שיחזרו בתשובה. ועולה למה כאשר עולה לי, הכל פשעי, כי רבות הנחותיי ונגיד הוואי. למה אומר, אין לנו מבקשים רק על הסיבות שנשלח עלינו, שכמו כן נשלח עליהם היום, היות, כי על ידי רבות הרבותיו ולמידוי. אנחנו מבקשים שתהיה להם את הסיבות כמו שבגללם רבות הרבותיו ולמידוי. עכשיו, נתחיל את פרק ב', זו קינה חדשה, קינה ב'. פרק ב'. איך יעיב באפו השם. את בת ציון, השליך משמיים ארץ לפארת ישראל, ולא זכר אדום רגליו ביום אפו. יעיב, חושך. תרגום מתרגם, יקוץ, ימאס. רש"י לומד יאפיל, כמו שכתוב השמיים וכתוב באוויר. איך החשיך השם את בת ציון? השליך משמיים ארץ לפארת ישראל. ישראל שהיו כל כך גדולים והפיל אותם משמיים ארץ, זהו מפלה נורא. מי שנמצא לארץ ונופל, זה נחבט, אבל זה לא נורא. אבל אם משמיים זרק אותם לארץ, אז ככל שהאדם יותר גדול, המפלה שלו היא יותר חמורה. מה זה תפארת ישראל? זאת אומרת, הקדושה שנקראת תפארת ישראל השליחה גם כן לגלות. ולא זכר אדון רגליו ביום אפו. כי ישראל טעו וחשבו, ואמרו ככה, בית היכל השם, היכל השם. אמר להם הנביא, זה לא ככה, היכל השם לא יציל אתכם.
כי צריך שיהיה קדושה בהיכל השם. הרגע שתפארת ישראל הושלכה לארץ, הקדושה נפלה, אז כבר בית המקדש איננו אלא עצים ואבנים, כמו שכתוב, יודע למעלה כי מזבח עץ ארוכה בנות, וכבר לא בית המקדש. יוצא לתת הקדושה, תוכו רצוף אהבה בנות ירושלים, בלי התוך, התוכן הפנימי של בית המקדש, זה לא בית המקדש, זה רק עצים ואבנים. לכן, אומרים חז"ל, כשנבוזדן התפעל מהכוח שהקדוש ברוך הוא נתן לו, אמרו, יצא בת קול ואמרה, קמחא טחינא טחנת, זה כבר קמח טחון, בית שרוף שרפת, כי הבית מוקן מהתוכן הפנימי שלו. ולא זכה אדם הגדול, זה לא עזר לנו שזה בית המקדש, כי הטעות שלנו הייתה שחשבנו, כיוון שזה ביתו של הקדוש ברוך הוא יגן עלינו. ככה יהיה טעותם של אנשי ירושלים, של אנשי יהודה, שפשעו. עשרת השבטים, אין להם קשר לבית המקדש, לכן הם גלו, אבל הם שקשורים לבית המקדש, אבל זה אומר להם, הבית פרסים היה הבית הזה? לא. זה קדושה, בלי קדושה לידו. וזה כנראה מה שמסביר את הפלגמאי. השתיר משם ארץ תפארת ישראל, הקדושה נפלה, אז הכל נפל. בילה השם ולא חמל. הקדוש ברוך הוא הרס, ומה? את כל נאות יעקב הרז, הרז בברתו, המילה השם לא חמל את כל נאות יעקב, הרז בברתו מבצרי ביהודה, כל נאות הרז בברתו בכסף, מבצרי בית יהודה הגיע לארץ, אלי ממלכה ושרי. נאות יעקב, בתי יעקב, לשון הרבה, בתי הכנסת, בתי מדרש, הבתים החשובים שלה, הגיע לארץ, השפילם לארץ. חילל ממלכה ושריה, הפשט הפשוט אומר רש"י, זה ישראל שהם קוראים ממלכת כהנים. ממלכה ושריה זה ממלכת הכהנים ועם ישראל. אבל מדרש אגדה, מדרש אגדה יש, אילו שרים של מעלה, שהחליפם הממונה על האור מנהל המים, את המלאכים שמי שממונה על האש החליף אותו למים. החליף את כל הממונים, למה? לפי שהיו בראשי ישראל בעלי שם המפורש, בוטחים הם שישביעו את שרי מעלה להצילה מאש, ממים, מחרב. עכשיו, כשהם ישביעו את שר השם בשבוע, הם השיבו, לא, זה לא בידי. השיב הממשלה הזאת, לא בידי מכן כולם, זה הכוונה רוצה להגיד. חילל ממלכה ושריה, הכוונה ממלכת השמיים והשרים, שרי מעלה, החליף אותם. גדה וחריאף קוקר את ישראל. גדה וחריאף קוקר את ישראל. מה זה? מה זה קרן ישראל? הגדולה והקצרה של ישראל, כשרש עדיין לא שר ושיב אחרי ימינו, אש אכלה מסביב לעשרת השבטים ולא המתין אלא ישובו. כך לומד הרמב"ן גמרא, שזה מה שכתוב פה, הגדה בחריה פה, קרן ישראל את הכבוד, השיב אחרי ימינו מפני האויב, כאילו הימין שלו, ימין השם רומא, ימין השם עשה חיל, כאילו הוסגר, ולכן כתוב, לקץ הימין. אצל דניאל, הלך ואתה ותקום בקץ הימין. הימין, לא הימין, אלא ימין. שהקדוש ברוך הוא ישיב את החור, את הימין אחור. חזרה למקומה, את הימין. ימין השם רמה, ימין השם עשה חיל. הפסוק הזה, צריך להבין אותו מאוד. למה? במדרש כתוב ככה, אין לי כאן את המדרש לפניי, אבל אני זוכר שהמדרש אומר כך. גדה בחרי אף, כל קרן ישראל זה נאמר על חורבן ביתר. כשביתר חרבה, זה היה המלחמה ההיסטורית האחרונה של ישראל. עד אז, כמו שהרמב״ם אומר, פז את תשע באב וחרבה ביתר בתשע באב. הייתה עיר גדולה. ושם היה בר כוכבא ודימו שהוא המשיח, הרב עקיבא טעה וחשב שהוא המשיח ומתו רבים מאוד, ושם גדה כל קרן ישראל. רק השורה הנוספת צריכים להתעמק בה.
ואין עתיד לחזור אלא בזמן המשיח. היום שחזרנו לארץ ישראל ויש כבוד ליהודים, אמנם כל העולם שונא אותנו, יש הפגנות נגדנו כמעט בכל מדינה ומדינה, אבל אף על פי כן יש לנו גם כבוד בעולם. אני יודע שבקוריאה תרגמו את הגמרא בגלל הכבוד קוריאני, בסין יש כאלה שאוכלים כשר בגלל שחושבים שאנחנו בגלל האוכל הכשר שלנו זה משפיע עלינו. יש לנו כבוד בעולם, אולי זה הפירוש הדבר שאנחנו קוראים למשיח. למה? כי אמרו לי היום דברים מעניינים מאוד, שמישהו חיפש אולם לחתונה, והוא בא לרב חיים, מה עושים? רב חיים ירקס, מה עושים? אין אולמות. הוא אמר לו, תזמין אולם בתשעה באב. זאת אומרת, בתשעה באב אפשר היה לעשות חתונות לפי השנה. אני מקווה שזה מה שהוא אמר, שזה, ודאי זה יתקיים. צדיק עוזר בקדוש ברוך הוא מקיים, אני מקווה שזה ככה. זאת אומרת שגם המלחמה עכשיו, ברוך השם, בעולם עומדים ומשתוממים על חסד השם, כי מעניין מאוד הגימטריה, מידת הרחמים עם הכולל יוצא כיפת ברזל. זה מידת הרחמים של הקדוש ברוך הוא, רחם עלינו. השיב אחור ימינו, וגם היום זה הולך בדיוק, אנחנו רואים שההצלחה ברוך השם של כיפת ברזל, שמידת הרחמים, מה שאמרנו שאם מידת הרחמים הכל זה יוצא כיפת ברזל. הרי זה נפלא מאוד מה שיצא כאן. ויעבר ביעקב כאש לאהבה שוחרת מסביב, אומר בהתחלה זה היה רק מסביב, ורק אחר כך, כשלא חזרנו בתשובה, זה גם נכנס פנימה העונש. דרך קשתו כאויב, כביכול הקדוש ברוך הוא דרך את קשתו מולנו כאויב. ניצב ימינו כצר, כי גם כן, הימין שלו היה כאויב. וירוק עוד מחמדיים, ורק את כל אלה שהם מחמדיים. אומר אתה, ומתח קשתו וזה ירד מחיצים כאילו היה סוד שלנו. ניצב על יד ימינו של מיוחד נעצר בשיאה לו, כאילו הקדוש ברוך הוא מעניש אותנו. הרג כל הצעירים וכל כל המחמדי העין במשכן הכנסת של ציון זרק כמו אש את הכעס שלו, אש לאהבה אחלם זה. כל השפך כאש המתו. היה השם כאויב, כאויב אבל לא אויב חלילה, אז רק היה אויב, נראה כאויב חלילה, כי כל מה שהיה זה רק לטובתנו. כאויב. היה נדמה שזה כאויב. בלי כאויב, ומה היה? מילה ישראל, איך בילה את כל האמונותיה? בגלל שחז"ל אומרים לנו שקילה כביכול חמתו והציב אמנים בחורבן בית המקדש, למשכן היה לשון משכון. כשבית המקדש חרב, בזה קיבלנו את העונש שלנו וניצלנו. מילה כל אמונותיה, שיחד מבצרה. וירא בבת יהודה תענייה וענייה. ובא בבת יהודה אבלות ועניות. צר ויללה. נקרא רק את הרש"י קצת בפסוק ד', מה שמדר קשתו. לפי שכך דרך דורכי קשת שהם חזקים, לשים את הרגל עליהם וכופף אותם, כן, היא חזקה מאוד, ככל שהם כופים יותר אז החצף יותר רחוק. לכן נכתב לשון דרכה שתוכלים את הקשת עם הרגליים ועושים. שפך כאש חמתו. כלומר רש"י לא שפך את החמה, את החמה אי אפשר. כך חיבור המילות, שפך חמתו שהיא כאש, היא לא מצאה שפיכה של אש, אלא עצם חמה. זאת אומרת, שפך, שחמתו הייתה כאש, אותו הוא שפך על ישראל. ויחמוס
כגן, סוכו, את הסוכה שלו, את בית המקדש. ויהי בשלם סוכו ואמונתו בציון. סוכו, ראשון, אינני יודע, לפעמים אנחנו קוראים לבית המקדש בית, לפעמים זה סוכה, לפעמים זה אוהל. צריך להבין מתי אנחנו קוראים לזה אוהל, מתי קוראים לזה סוכה, כל הדברים האלה זה כאילו הרי. בית זה קבע. זאת אומרת, זה, לכן, כן, שקורא לזה סוכה, אבל זה כאילו היה רק סוכה ותו לא. שיחת מועדו את המקום, מועדו. מה זה מועדו? אומר התרגום. שירש כגן שרוקב את כל הצמחים מהשורש, את בית המקדש וחיבל את המקום שמזומן לכפרה על עמו. הקדוש ברוך הוא השקיע בציון את שמחת היום טובים, את השבת, וגם הוא שנה, הוא כתוב שנה, בתקוף בכוח, ברוב כוח, כעסו הגדול, את המלך בכהן הרגל. נראה את רש"י כאן. ויחמוס כגן, כמו לשון קליטה, וכן יחמוס כגפן, יחמסו עקביך. כגן, כמו שגוזזים ירקות הגינה, סוכו מעונתו, סוכו היא, לשון שחור, לא, שלישים זה כתוב, היא, הכוונה. ששכחה חמתו הגנה וחובה ביתו, כך נדרש במדרש קינות. זאת אומרת, אנחנו צריכים לראות כל הזמן שבתוך הצרות יש מטרה. לכן אני חושב שזה מה שכתוב בגמרא על הרוגי ביתר שניתנו לקבורה ולא הסריחו. הכוונה שבתוך אותו חובה של ביתר, הקדוש רצה להראות שהוא לא עזר אותם. ולכן הוא דאג שהמתים לא יקברו בהתחלה כדי שיראו איך שהוא שומר עליהם, שלא ירכיבו ולא יהיו תולעים. לא יסריחו. אחר כך גם דאג שיהיה קבורה נכונה. כל זה בא לומר לנו שגם כשיש חורבן, המטרה היא תיקון. לכן המשיח נולד דווקא בתוך החורבן. רב עקיבא שראה את השואה ליוצא בית קודש הקודשים, הבין שזה אדרבה, זה הסימן שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו. לכן הוא מיד קשר את זה לגבעת הגאולה. שיחת מועדו, מה זה מועדו? בית קודש הקודשים, ששם נועד לבניו. והתרגום למד מועדו זה החגים. ביטל את החגים כי עלייה לרגל, אבל... כן. שיקח השם, שיחת מועדו, שיקח השם את מועדו. התרגום תרגום מועדו זה מוזמן לכפרה, בית המקדש מקום שמיד לכפרה. שיחד מועדו רש"י למד בית קודש קודשים ששם היה נועד לבניו, שנאמר הוא נועד את רשם, שם יצא הקול, משה רבינו שומע את הקול שקדוש ברוך הוא מדבר אליו, זה היה משם. מלך וכהן, צדקיהו מלך, שריהו כהן הגדול. זנח השם מזבחו, את המזבח. עזב את המזבח. ניער מקדשו, בעט ליבה, ניער את המקדש. רש"י לומד ביטל, או כמו שלומד התרגום, גם זרק, אותו דבר. ניער מקדשו, הסביר ביד אויב, חומת אמונתיה. כל נתנו בבית השם, כי הם יודע, האויבים שנכנסו, נתנו כל כיום מועד. אנחנו אף פעם כשנלחמנו לא רוקדים משמחה, לא מתהוללים בניצחון. חייבים לא ככה, כשרצחו את השלושה הנערים, אחר כך הם פתחו בשירה הרוצחים. זה אין עצם דבר כזה. אומר כאן הפרגמיים, זנח השם מזבחו. אל תתפלא באיך זה קרה שבני נחר משלו בית המקדש,
שאמרת שהוא מובן כנגד בית של מעלה, או לא. סילק התרחק בית המקדש של מעלה גם כן, שנקרא מזבחור. על ידי זה, כיוון שהוא הסתלק מבית המקדש של מעלה, אז בית המקדש של מטה, ניער את המקדש. חומות אמנותיה, חומות אמנותיה, מה הכוונה? כמו שחוזר לנו, שעצים ואבנים, לגבי שהקדוש ברוך הוא קילה חמתו על עצים ואבנים, כי בית המקדש פה היה רק עצים ואבנים, כשהמקדש הוא כאן מהקדושה שלו, אז זה רק עצים ואבנים, וכמו שכתוב שם, שדוד התפלל וביקש, יוודא כי מביא למעלה בסבך עץ קרדומות. אף עוד משהו מביא רק בסבך עץ קרדומות, זה ייחשב כאילו פגע בעצם המקדש, כיוון שבקדש של מטה מקובל כנגד מקדש של מעלה. ולכן גם כל נתנו בבית השם ביום מועד, אומר, אתה גם מפרש כי כל מועד הכוונה כשהם מתפללים ביום הפסח, שם היה הציבור הכי גדול בזמן הקרבה, בזמן הפסח, שכולם צריכים להגיד את הקרבה לפסח, אז היה קול גדול של אומרי הלל ומתפללים בתוכו. אחרי מפרש יום מועד זה היום מועד של פסח. מה שלומד פשוט, כל מועד, במועד היה אמורים תעלם בזה בשירה, היו שמחים משוערים בתוכו בקול רב, כן נתנו מביאים לך אמנה, כל שמחה, ולאו דווקא קובע פסח, אלא כל קופה, כל חג וחג. אולי זה חלק מן התיקון, כשהגענו למצב כל כך מזולזל שהם שמחים במפלתנו נשארים, אז זה כזה כמו שבפול היבך אל תשמח. למה? כתוב שם ששב הפורמי, רבי בני השם שאתה שמח, לכן אולי זה בא להגיד לנו שהקדוש ברוך הוא תרחב עלינו, כי הם שמחים על מפלתנו, אז זה לא הדרך, הקדוש ברוך הוא כועס על כך, שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו בגלל שכל נתנו בית השם כיום מועד, הם רוקדים ושמחים על מפלתנו. פסוק ח', חשב השם להשחית את חומת בציון. נטע קו, וישיב ידם בעליה, ויאבל חיל וחומה ידם ובעליה. כי הקדוש ברוך הוא חשב עוד בזמן, כתוב על פי חומתי את העיר הזאת, בזמן שיש. שלמה נשא את בית פרעה, חשב להשחית, להפיל וחמתי את העיר הזאת, האסירה מלכה. נטע קו, ועשה סימנים. ראש לומד משפט, נתפרה על אדוני, נטע קו משפט. נטע קו כפשוטו הכוונה, שפשוט עשה עם המשקולת, לסמן את המקום שפה יהיה הפקעת החומה או משהו. נטע קו, אבל בהתחלה הוא נוטע את הקו, ולא ישיב את זה, בסוף לא יתחרט בו. ויאבד חד וחומה. חד זה, החומה זה הגדול, והחומה הקטנה להגן על החומה הגדולה, זה נקרא חד. חד וחומה ירדה ומבלו, שניהם ביחד ובלענו. טוב, תבוא בארץ שעריה, כיבד השידור ברכיה, אבל גם שריה וגויים אין תורה, גם לבריאה, למציא לך גויים עכשיו. ייקח את חלק של הפסוק. תעבו בארץ שעריה, כאילו השערים נפתחו מאליהם, כמו שחזר אומרים, שהגיעו 200 פרדות עם גרזנים מפה את השערים, וכל ה-200 פרדות הגרזנים נשברו, כבר התייאשו, הגרזן האחרון הוא ששבר. למה? כדי להראות לנו שזה לא הם, אלא הקדוש ברוך הוא. תבואו בארץ שעריה. זה הפשט שנראה הכי קרוב לפשט. אבל רש"י לומד במדרש.
לפי שחלקו כבוד לארון, שנאמר עשו שם השכר, לפי חלקו שלטה בהם פליליה ותלו בארץ, וזה מה שאמר המרים דיסקי. הרינו בבניינו, שבית המקדש ירד משמיים מקדש מוכן, לסמרנו בתיקונו, אנחנו צריכים הרי להשלים אותו, איך נשלים אותו? את השערים שתלו בארץ, יצאו אז, ואנחנו נעזיר אותם. חז"ל עוד אומרים, אמרו מסייע את דוד היום, לפי חלקו שלטה בהם כבר. תראו בארץ שעריה. כבר גמיים רוצה לומר שעריה, כמו שאני שער העיר, הכוונה לתתים, סנדור. ראהו כמה אבון ביטול תורה גורם, כמו שאמרו חז"ל, יותר הקדוש ברוך הוא לבון אבות גדולים, ולא יותר לבון ביטול תורה. זה שאמר כאן, תראו בארץ שעריה, מי זה השערים? כי השערים נקבעו ולא שלטה בהם. למה? בשביל שחלקו כבוד לתורה, פתחו עצמם שיכנס ארון כמו שכתוב חז"ל. שיבר ברכיה של השערים שלא יעקבו את תביעת השערים, אשר אם כן, מלכה ושרי הבבואים שותה בידווים, אך מתאחד מדו תורה, ולמה אין תורה. גם נביאה לא מצאו חזון, כלומר, אף בעת שלא קיבלו אבים עדיין נבואות קשות, הנקרא חזון, היה להם נבואה כתוב, אף אחד מדו תורה, ולכן ישבו לארץ, ככה לומד, והכוונה תלו בארץ שעריה, והסימנים של הביטול תורה הכל. התרגום לומד משהו מעניין. תבוע בארץ השערים, בגלל ששחטו חזיר ודרקו את דמם עליהם. אני לא יודע מה מתכוון, שהאויב, דם החזיר, טימא את ה... שערים, וזה גרם לאובדן הכוח הרוחני שיגן, עובד ושבר את המזוזות של המלך הגדולים. גלו בין העמים אשר לא שמעו את פיקוי התורה, כאילו לא קיבלו אותם בהר סיני. גם הנביאים נמנע מהם רוח נבואה, וקודש עובד הנביא נמנע מעלה נבואה. פשוט הפשוט כך. בית המקדש היה מכוח הארון בא כוח נבואי לנביאים. ברגע שחרב הבית, אז אין הנביאים לא מוצאים חרב השם, כמו שברוך בן אריה הכין את עצמו, רצה להיות נביא, כי הוא היה תלמיד של ירמיהו, ולא זכה, כיוון שכבר היה החורבן. עכשיו, עוד דבר, בגויים אין תורה. מה זאת אומרת בגויים אין תורה? אף עוד שבגלות תיקנו את המסכת, את המסכתות, בבלי, זה גלות, ואנחנו כל הזמן הולכים עם הגמרא, ושם כתוב תלמוד בבלי, לזכור את הגלות, אבל בכל זאת, אין תורה כתורת ארץ ישראל, בגויים. הגלות המיתה את כוח התורה, כי תורת ארץ ישראל אין בה מדרגה יותר גבוהה. ולכן כתוב מלכה בגויים, אין תורה, הכוונה, זה לא באותו דרגה שהיה בארץ ישראל. אבל התרגום לא ככה אומר, הרי שתרגום פרש ככה. גלו בין העמים בגלל שלא שמעו את דברי התורה, כאילו לא קיבלו אותם בהר סיני. וזה מה שהוא מסביר. לכן גם ישבו לארץ בתור אבלים. ישבו לארץ, ידמו, שותקים. למה שותקים? ישבו לארץ, כי כל כך היה בון ביטול תורה גורם עד שושים תסכנים, במובן תעשה ראשים תסנדרי לארץ, ותולת ירושלים, אפילו אלה שלא חתו בכלל, אלה גם כן, הגיעו. אנחנו נראה את רש"י כאן, רש"י אבל לא מסתפק בפשט הפשוט, אלא הוא מביא כאן לדברי הגמרא את הדרש. ישבו לארץ, נדמו, הסנהדרין יושבים לארץ ושותקים, לקנה בציון אלו עפר על ראשם, חגרו שקים, הורידו לארץ ראשם בתולות ירושלים. בואו נראה את הגמרא בסנהדרין שרש"י מביא אותה. נראה מאוד כך. מדרש אגדה. לברוכת נצר ושלום לארץ, כשנועד בצדקיהו ועבר על השמירה. הוא השביע אותו, אכל ארנבת חיה,
וצדקיהו ראה את זה, והשביע אותו שלא יספר לאף אחד. וצדקיהו היה כל כך מרגיש כי הוא חייב להשפיל את נבוכדנצר ולספר איזה כולם עשו לו תרת נדרים. אז הוא כתוב כך, אמר את הרעיון לנו כזה. כשמראה בו צדקיהו עבר לשבועתו, בא וישב לו בדפנה של אנטוכיה, של אבי של הסנהדרין, באו לקראתו, ראה אותם אנשים של צורה, הושיב אותם בקתדרו של זהב. אמר להם, סידרו לי תורתכם פרשה ופרשה ותרגמו לי. כיוון שהגיעו לפרשת נדרים, פרשת השבוע ובתו. אמר להם, שם כתוב דיני נדר, אמר להם, אם רוצה לחזור, יכול לחזור, אמרו לו, ילך אצל רחב ויתיר לו. אמר לו, אם כך, עכשיו אני מבין. אתם התארתם את צדקה ישועתו, ציווה ראשים, מישהו עמתו, חושבים על הארץ, קשו שרות ראשם, בזנבות הסוסים וגררו אותם. להניש אותם בצורה כל כך קשה. קלו בדמעות עיניים, מרוב דמעות, מרוב בכי, הדמעות, אז העיניים כאילו קלים. מרוב בכי העיניים נפגעות. חממה הוא מאי, גם המים שלי חממה הוא. כבר למעלה היה לנו כשאמר, חממה הוא מאי גם למדנו, מאי חממה הוא, ראי השם ביצר לי, מאי חממה הוא. שם אמרה שמפרש, התקבצו. גם פה נפרש ככה. קלו בדמעות עיניים, מרוב בכי עיניים, כל כך הרבה בכי עד שעיניים כאילו נגמרו. חממה ומאי, נשפך לארץ כבדי, הכבד נשפך לארץ. אני לא יודע מה זה הכבד נשפך לארץ, זה יותר אולי המראה שזה חלק מהכבד, אולי זה הכוונה על המראה שזה חלק מהכבד. על השמר בתמי, מעטף עולה לבני רחובות קריה, כשהם היו רעבים מאוד מרוב שהיה רעב חזק אז בארץ, כמו שכתוב שהחזק הרעב ואז נשברה העיר. ועטף עולק ויונק ברחובות קריה. אינני מבין בדיוק מה זה ברחובות קריה. מה פתאום לקחו אותם ברחובות קריה? אולי כדי לחפש מישהו שיעזור להם ולא מצאו, אולי זה הכוונה. הפלגי מים רוצה לומר כלו, כאן הפסוק בא להגיד, עולה ויונק ברחובות. אמר הנביא שהחטא ביטול תורה גדול כל כך שגם אנשים אפילו לעולים ויונקים שלא טעמו טעם חטא ועל ידי זה קבלו בדמעות עיניים. כמו ש... אבל הגמרא אומרת ככה שיש עונש מיוחד לביטול תורה. רבי ברוך הוא אמר שיש עונש מיוחד לביטול תורה זה אסכרה, העונש הכי קשה, המחלה הכי קשה שכזמנם, הסבל הכי גדול של הישראלים היה מחלת אסכרה. שוב איך אמר שזה ביטול תורה, שאלו אותו הרי ילדים לא מבטאים תורה, למה גם הם חולים במחלה כזאת? כלומר, נגרם על ידם ביטול תורה לאבא, לכן הם גם כן סוגרים את המחלה הזאת כדי להראות לנו כמה זה חמור ביטול תורה, הנקודה הזאת. אז פה אומר גם ככה את הפסוק הזה, מה לומר לנו? בעטף עולה לנהג בחורות פייה, בגלל ביטול התורה שהיה. לאמותם יאמרו, איה דגן ויין. לא רק דגן, הם מחפשים דגן ויין. ויין זה קורה היום. דגן זה הכרחי לאדם לחיות, להתקיים. יין זה כבר לוקסוס. למה מבקשים דגן ויין? כמה מפרשים יש שם אומרים ככה, שדגן ויין, הכוונה, בא לומר לנו שהם לא הבינו את המצב שלהם, רוצים יין, תגיד את הדברים המיותרים, רוצים את היין.
מדגישים את הנקודה הזאת, לחם זה הכרחי, היין זה המנקודה, זה הלוקסוס, הדברים יותרים. אז לכן, פה במפרשים לא מצאתי שיסבירו את הנקודה הזאת, מדוע. אבל ראיתי בזה ספר שמסביר מה העניין הזה של יין דווקא. דגן ויין. הם רוצו גם את היין. ילד קטן ודאי לא מבין שזה בסוף חירום שאין יין להשיג, אבל גם יהיה לחם, גם לחם היה להם. אבל הוא מסביר, אני לא זוכר את העומק. למה מודגש גם שהם רוצים את היין? אולי זה בא לומר ככה, זאת אומרת, היו רגילים ביין. ממילא, כשאדם היה רגיל בטוב, ועכשיו הוא סובל הסבל שלו הרבה הרבה יותר קשה מאדם שתמיד הורגל בסבל. אז אולי זה בא לומר, ואם אותם הם רואי דגן ויין, הם רגילים גם ביין. ותתפם כחלל, ברחובות עיר, משתפך נפשם ותקרותם. זה ממש מתו בידיים של ההורים. מה ידך מה דומה לך? הבת ירושלים, מה אשווה לך ונחמך, תודה בציון, תגדול כאן שירך ויפה לך. יש אמירה, אמנם הפן יועץ קורא לזה נחמת שוטים, אבל זה לא ככה. ברכינו גם מביא את הלשון הזאת, צרת רבים חצי נחמה. על זה אנחנו צריכים להסביר בנדר, בהזדמנות הבאה שנלמד את ההמשך, שבידד. אנחנו נדבר גם כדי לעניין הזה, מה זה צרת רבים חצי נחמה. למה זה נחמה? מה זה צרת רבים? הפן יעשו מה זה נחמה שוטים, אתה סובל, מה זה לך שגם אחרים סובלים? לא, אנחנו צריכים להסביר את זה. פה רואים בפסוק, לא כך, מה ידך מה דמלה, מה השוולה? וזה מה שרשי כאן מדבר על המושג הזה, וזה נושא לפני עצמו, שצריך להסביר אותו. השם ייתן שבשיעור הבא, בלילה, נסביר מה המושג של צרת רבים חצי נחמה. למרות שהפן יועץ קורא לזה נחמת שוטים. ובצדק, מה זאת אומרת, נחמת שוטים. מה אנחנו מרוויחים שאני גם סובל? להפך. אנחנו רואים שכשנחמו את הבלזר הגדול שאחרים סבלו, אז הוא אומר, מה, אתם מזכירים את הצרות של אחרים? אם לא די הצרות שלי, אתם מזכירים מאוד יותר צרות.